רגע, אני... אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. נעים מאוד. אני אסף בן חיים, ארכיאולוג באוניברסיטה העברית, כרגע בדוקטורט, חבר במשלחת החפירות לחורבת מדרס, להרודיון, ומנהל יחד עם דוקטור אורית פלג ברקת את החפירות המחודשות של המכון שלנו ברובע היהודי. כמו שהבנתם, אני ארכיאולוג קלאסי, ארכיאולוגיה מתחלקת לפרה-היסטורית, מקראית וקלאסית פחות או יותר. ובתוך ארכיאולוגיה, הרי כשאנחנו לומדים ארכיאולוגיה, מלמדים אותנו להיות עם שני כובעים. כובע אחד זה ארכיאולוג חופר, כלומר להגיע לשדה, לדעת איך לחפור, איך לפענח את מה שאני מוצא. ומצד שני, לכל ארכיאולוג יש איזשהו תחום שבו הוא מתמחה. אחד יכול לעשות מטבעות, אחרת יכולה לעשות זכוכית, ובמקרה אני הקטן התמחיתי באיתור אדריכלי. מה זה איתור אדריכלי? איתור אדריכלי זה כל אותם חלקים בבניין מסוים שעשויים אבן ושיש להם גם איזשהו ערך דקורטיבי נוסף על הערך ההנדסי שיכול להיות להם, ואולי אין להם ערך אחר. עכשיו, אני התבקשתי על ידי עמית להעביר סיור בהרודיון שמתמקד ב... גם אני מדריג, גם הוא, אז אני גם מדבר. מה הבעיה? אנחנו נעשה את זה זריז. אז זה גם מפריע לך. אנחנו התבקשתי להעביר סיור על אדריכלות ועל האיתור ההרודיאני. אנחנו נצא מפה מהר, כי הרודיון בשנים האחרונות זה אתר, ברוך השם, מאוד מאוד פעיל, והוא כל הזמן עמוס בסופי שבוע. הסיבה היחידה שאני כן רוצה לעכב אותנו פה לרגע, זה באמת הדגם הזה, שגם אם אפשר היום לעדכן אותו יותר בעקבות החידושים של החפירות, בעיקר חשוב להבין שהיום אנחנו הולכים להתמקד בארמון ההר, אבל לזכור שזה בעצם רק החלק הקטן ביותר מתוך ארבעה מכלולים גדולים שיש לנו בהרודיון. יש לנו את ארמון מבצר ההר, יש לנו תיאטרון וקבר שנמצאים במורדות, זה שני מכלולים נפרדים שנדבר עליהם, ויש לנו את הרודיון תחתית שהיא רוב רובו של האתר, והחלק שאנחנו מכירים הכי פחות, כי רובו נסחף, נשדד ברבות השנים, ואחרי זה ישב עליו כפר ביזנטי מאוד מאוד גדול עם שלוש כנסיות ודברים נוספים. זהו, עכשיו רק ככה, כדי שאני לא אזכה להכיר כנראה את רובכם בשם, אבל מישהו לא היה פה בהרודיון? איזה כיף, אני שמח. מישהו לא היה פה בהרודיון בחמש השנים האחרונות? נהדר. מישהו לא שמע את השם הורדוס מימיו? איזה יופי. אני שואל את כל השאלות האלו כדי שאני אדלג על... זה אולי תהיה הדרכה טיפה שונה ממה שרגילים... אני יוצא מנקודת הנחה שכולנו שמענו על החשמונאים, שכולנו שמענו על הורדוס, שכולנו יודעים שהרודיון קרויה על שם הורדוס. זה יאפשר לי בעצם להתמקד בחידושים של החפירות ובמטרה שלשמה נתכנסנו, אדריכלות ואיתור. שתי הערות מנהלתיות, כמו שאמרתי קודם, שירותים לא יהיו בהמשך הסיור, מי שרוצה עכשיו או שיפרוש עצמאית. דבר שני, הולך להיות חמים בהמשך, ובעיקר כל השנה משתזפים כאן, בתור מי שחפר פה גם בדצמבר וחזר הביתה שרוף, אז לתשומת לבכם. טוב, שנתחיל? כן, מי שלא קיבל דפים יש פה, תקחו עכשיו, כי אני אשאיר את העודפים כאן בקופה במקום להסתובב איתם. דרך פרוסדור הקשתות, בעצם הגילוי המרעיש של השנים האחרונות שהוכשר לקהל אך לפני כמה חודשים, אנחנו גם נרד דרכו, כי אחרי שנהיה חכמים יותר ונבין קצת יותר טוב את האדריכלות... אפשר להתפטר מזה? נשים את זה בכניסה, טוב. נשים את זה בכניסה, תכלס זה נכון. לקחו דפים אחרונים חברים. מישהו לא קיבל חוברת מקורות? יאללה, בזה. אז אני אקח אחת לעצמי. ואני אודה לך אם תשים את זה אצל פיני, תודה רבה. אנחנו נדבר, אנחנו גם נרד דרך פרוסדור הקשתות, כי אני ארצה שאחרי שנבין קצת יותר טוב את האיתור למעלה, אז אנחנו נסתכל עליו במבט שני. כלומר, לא נרד דרך המחילות. אם מישהו ממש היה רוצה, נראה לי שהוסכם שאין צורך. כן, כן. נראה לי שאין צורך. אני אשים לך את זה, רק מצא שתכלי, אני לא מדליק. אוקיי. אתה בחור מדליק, אבל לא בזה. זהו, אז אם מישהו יש לו, אם מישהו ירצה כן לרדת דרך המחילות ומוזמן, בואו נתחיל. אסף, אתם רק
את דורון סרבי. את הבית ממש בנו, יאללה. בקשר לגלגול את תפת בני המים, על תפת את התפוך. כן, כן. קבר של אורזו זה שם. אני הייתי פה כשהיה תצוגה במוזיאון ישראל. לפני 7 שנים בערך. פחות או יותר. מול כל הנוף היפה הזה. למרות שאמרתי שזו לא תהיה הדרכה רגילה, אני מרגיש שכן כדאי לתת כמה דקות רק על מה מהות המקום הזה בכלל. אז אנחנו נמצאים בספר המדבר, כלומר על הגבול בין החלק הים, האזור הים תיכוני למדבר יהודה, שהוא מדבר בצל גשם. הצפון והעיר ירושלים נמצאים שם. אנחנו נמצאים מרחק 60 ריס. מירושלים של ימי הבית השני, או בקו אווירי פחות או יותר 12 קילומטרים, 6 קילומטרים פחות או יותר מבית לחם. כן, הרודיון זה המקום היחידי שהורדוס בנה ושנקרא על שמו. בעצם כל שאר האתרים נקראים או על שם החשמונאים שקדמו לו, או על שם החבר'ה שועי האימפריה הרומית שהוא רצה להראות להם כבוד. ארכיאולוגיה זה על אנשים. האבנים כאילו ולהדביק חרסים וכל הדברים האלה זה רק האמצעי שלנו להבין אנשים. בעצם זה אנתרופולוגיה אבל של פעם. ויש לנו בהרודיון איזושהי הזדמנות מאוד מיוחדת להיכנס לא לראש של אנשים בעבר, אלא לראש של בן אדם אחד. לגחמות שלו, לתעוזה שלו, למעוף שלו, וזה מאוד נדיר. עכשיו, באיזשהו מקום בציבוריות הישראלית, המטיילת נקרא לזה, הרודיון התפתחה למקום קצת סטטי, כי כולם מכירים את התוכנית העגולה הזאת עם 4 מגדלים, נראה קצת כמו פרח בצילום אוויר. נחשפה, תכף נדבר, בשנות ה-60, ופחות או יותר במשך 40 שנה לא היו פה תגליות מי יודע מה. ופתאום ב-20 השנים האחרונות, האתר עבר תהפוכות ובעצם אנחנו, לפחות בממד הארכיאולוגי, כבר לא תופסים אותו כמו שהוא נתפס בראשית המחקר של פרופסור אהוד נצר, זיכרונו לברכה, של גדעון פרסטר, של הפרנציסקנים. לא נשען. היום אנחנו מבינים שהרודיון זה אתר חי. אנחנו כארכיאולוגים מאוד אוהבים לתחום דברים בשנים, בסגנונות, זה התרבות הזאת, זו התרבות הזאת, ובעצם נפח המידע שהתגלה בהרודיון ב-15 השנים האחרונות גורם לנו קצת כאב ראש, כי אנחנו לא יודעים איפה לשים אותו. אנחנו יודעים שהבנייה התחילה כנראה בשנת 30 לפני הספירה. אנחנו יודעים שהיא נסתיימה כנראה בשנת 4 לפני הספירה, כלומר אנחנו מדברים פה על 26 שנים שבמהלכם כל הזמן היה פה רחש בחש של מקושים ושל תהליכי בנייה, ובגלל זה היום אנחנו יודעים רק לאט לאט לעמוד על התהליך ולומדים להכיר אותו לפרטי פרטים. עכשיו, מילה עוד לפני שנצלול עוד טיפה להיסטוריה, למה מעניין להתעסק באדריכלות ובאיתור באבן? הרי, כן, זה אסתטי מאוד, זה יפה, זה חמוד, אבל בסוף זה מספר סיפור. אדריכלות מידע מה בן אדם רוצה להביע. וגם איתור, וזה מעליך לקו הדק בין מודע ללא מודע. כלומר, כשבן אדם עכשיו בוחר לבנות בית מסוים, אז יש את הבחירה המודעת. אני רוצה מרצפות כאלה, ואני רוצה שהתקרה תהיה בגובה כזה. ומאידך יש את הבחירה הלא מודעת. כלומר, כנראה כל אחד מאיתנו, כשנבוא לבנות את ביתנו, נמקם את השירותים בתוך הבית. ניחוש שלי. כנראה שיהיה לנו חדר אירוח, כנראה שנפריד את האזור שבו אנחנו מבשלים מהאזור שבו אנחנו ישנים, כי אנחנו כבר בני תרבות מסוימת, ויש דברים שלא צריכים להסביר לנו, אנחנו פשוט מתנהגים ככה. ואדריכלות ואיתור, כשאנחנו מדברים על הורדוס, כל מה שמעניין שזה בדיוק על התפר שבין ההלניסטי לרומי. היום, ממרחק הזמן, לאדיוטות, הלניסטי ורומי נשמע אותו דבר, כי יש להם שפה ויזואלית, אסתטית, מאוד מאוד דומה. אבל למי שגר וחי ונשם ופעל לפני 2000 שנה,
מדובר בשני מרכזים תרבותיים, המרכז היווני-הלניסטי של מזרח אגן הים התיכון והמרכז הרומי, שונים לחלוטין מבחינה חברתית. אפשר אולי להקביל את זה עוד 1,000 שנה לאדיוטות, יכול להיות שאמריקה, ארצות הברית ובריטניה הם אותו דבר, שני... יש בהם הרבה קרבה, אבל שונות לחלוטין מבחינת ערכים, היסטוריה, מה, איך שכל פרט בחברה הזו מגדיר את עצמו. ככה גם התרבות ההלניסטית ורומא. אוקיי, עכשיו מילה לגבי החוברת שלכם. קודם כל אני אפתח בהתנצלות. הדפסתי את הגרסה לפני האחרונה, ובגרסה האחרונה יש מקורות לכל האיורים. והם לא מופיעים פה, ואותי זה מביך בתור אקדמאי, כי מדובר פה בזהה של אחרים. אז מדי פעם אני אציין, וזה לא נעים לי, אבל אני כן אציין את המחקר של פרופסור אהוד נצר, שכולם כנראה כאן במעגל הזה מכירים אותו, שחיפש 40 שנה את קבר הורדוס, וכנראה עבר בכל אתר שהורדוס בעצמו עבר בו ברחבי ארץ ישראל, ולא רק, באיכיוס, ברומא. נציין את גדעון פרסטר שהלך מאיתנו ממש לא מזמן, לפני שנה פחות או יותר, חוקר בן דורו של דור הנפילים השני, אחרי דור המייסדים של גדעון פרסטר יחד עם אהוד נצר, יחד עם יורם צפריר. גדעון פרסטר היה הראשון ששם את הזרקור אחרי מיכאל אביונה, שהוא מדור המייסדים, על איתור ואדריכלות כתחום מחקרי נפרד. כולנו יודעים להגיד כותרת יונית, דורית, קורינטית, זה כבר מונחים מאוד, מאוד פופולריים בז'רגון הארכיאולוגי. אבל הוא זה שבאוניברסיטה העברית ייסד את זה, ייחד לזה קורסים בפעם הראשונה, והוא זה שהוציא את הדוח הראשון של אתר ארכיאולוגי קלאסי בארץ, שמייחד את כל הקרח מיוחד לאיתור אדריכלי במצדה, קרח מספר 5, רק בשנת 95. אוקיי? למרות שמצדה נחפרה בשנות ה-60. ואחרי גדעון פרסטר הייתי רוצה לציין את המנחה שלי, דוקטור אורית פלג ברקת מהאוניברסיטה העברית, שהיא שורלה זריזה וב-15 השנים האחרונות בעצם פרסמה את הממצאים של חפירות הרודיאניות מאתרים רבים, מיריחו, מקיפרוס, מהר הבית, ובעצם מנחה את המחקר העכשווי בתחום בכל הארץ. זהו. מתי הרודיון בעצם בא תחת הזרקור של המחקר המודרני? אז יש פה איזשהו פירוט של משלחות החפירה בעמוד הראשון שהולך אחורה, אבל אם תתפצו לסוף, בין המאות ה-15 ל-19, אנחנו רואים שהרודיון בעצם בשום שלב לא עזבה את התרבות האירופאית. היה פה כפר ביזנטי גדול עד המאה ה-9, ואז... איפה פה? בהר או למטה? גם בהר הייתה לאורה, כלומר בנזר מתבודדים, שהוא ננטש לאט לאט במאה התשיעית עשירית, אבל אז אנחנו רואים שכבר ב-1480, כלומר 300 שנה אחר כך, כבר יש עוד פעם מזכור של האתר הזה, ואז פחות או יותר כל 100 שנה יש לנו חוקרים ונוסעים ונזירים שמזכירים את האתר הזה. כשבעצם פוקוק ב-1738 כבר היה הראשון שבא והסתכל על הרודיון, עם איזושהי עדשה של מחקר מודרני, היסטורי, כבר התחיל לעשות את הכישורים הראשונים, ואז אדוארד רובינזון ב-1838, באותו סיבוב מפורסם, שמאנגדי הוא גם זיהה את מצדה, בעצם מגלה מחדש את הרודיון לקהל הרחב, האקדמיה הרחב באירופה, ואז פחות או יותר כל כמה שנים יש לנו פה חוקרים שמציעים הצעות מהצעות שונות. כולם מכירים בכך שזה האתר שיוספוס פלביוס מתאר שהורדוס נקבר, רובם מזהים את הקבר למעלה, חלקם כבר מביאים תוכניות מאוד מאוד מדויקות והשערות, שאתה אומר, איך ידעתם את זה? רק מלהסתכל, לא היה פה כלום. ועדיין. בשנות ה-60 האתר נחפר על ידי וירג'יליו קורבו, מ-1962 עד 1967, הארכיאולוג הפעיל של בית הספר הפרנציסקני למקרא בירושלים, קבור היום בכפר נחום, כמה מטרים מהבית של פטרוס, וב-67 כשהאתר עובר לידיים ישראליות, גדעון פרסטר בעצם סטודנט לתואר שני במכון הארכיאולוגיה ועובד באגף העתיקות, מה שלימים יהפוך להיות רשות העתיקות,
מקבל על עצמו להכשיר את האתר לקהל, ובמסגרת הזו בעצם מבצע חפירות לא מעטות, מסתבר. אנחנו עובדים עכשיו על הפרסום שלהם, על הממצא ששכן בארגזים עשרות שנים, והאתר כלל, בשנת 67 היו פה כמה התמוטטויות והרבה מהפרסקאות נשטפו, וכל מה שהפרנציסקנים חפרו ולא הספיקו לשמר, בעצם גדעון פרסטר משחזר, אנחנו נצביע על האזורים האלה היום. ומשנת 72 פועלת פה המשלחת של האוניברסיטה העברית בראשותו של אהוד נצר, בהתחלה הם מתמקדים יחד עם בית ספר שדה כפר עציון בחקר כל מערכת המנהרות, ואז לאט לאט כבר מתחילים לדגום למטה. 10 שנים פה בעצם, כשאני מדבר עם רחל בר נתן, היום ארכיאולוגית ידועה, אז סטודנטית, שולייתו של נצר, היא אומרת, כן, בחורף חפרנו ביריחו ובקיץ חפרנו ברודיון תחתית. הם כאילו קיפצו בין האתרים האלה במשך קרוב ל10 שנים. כמובן, כולנו יודעים על התאונה המצערת של נצר אחרי שהוא זכה למצוא את הקבר, ומאז בעצם המשלחת עדיין עובדת, ועכשיו האתר עובר פרויקט פיתוח מאוד מאוד מרכזי, ועוד כמה שנים אתם לא תכירו כבר את מה שיש כבר עכשיו. מרפסת תצפית במגדל המזרחי, הולכים להקים מחדש את הגן בפריסטיל, כל מיני דברים כאלה. עכשיו אפשר לדבר על 2,000 שנה אחורה. מה זה פריסטיל? יפה. אז תפתחו בעמוד 2 ו-3, בעצם יש לנו, אנחנו נדבר עכשיו קצת על הסדרים האדריכליים. בעמוד 2, בפינה השמאלית העליונה, מופיע לנו הסדר הדורי. ואז בפינה הימנית התחתונה מופיע הסדר היוני. מה זה סדר? אנחנו אוהבים להגיד את זה. סדר או גנוס? בלטינית, זו המילה שויטרוביוס, אדריכל בין המאה הראשונה לפני הספירה, בן זמנו של הורדוס, מצמיד לאיזושהי מערכת איתורית אחת. אוקיי? כשאני אומר מערכת, הכוונה היא מהמסד ועד התפחות, דרך שבה אני בונה בניין עתיק. הסדרים האלה, הסדרים היוני והיוני והדורי שנמצאים בעמוד 2 הם הסדרים הקדומים ביותר מתוך 3, את השלישי, הקורינטי, נכיר בהמשך. והם מתעצבים במרחב האיגאי, כלומר יוון, אסיה הקטנה, האיים האיגאים, וגם דרום איטליה, מגנה גרקיה, יוון הגדולה. החל מהמאות השמינית, שביעית לפני הספירה, כלומר עוד לפני התקופה הקלאסית, והם עוברים איזשהו תהליך של שפצור והשתדרגות עד שהם מגיעים למשהו שמתקבע ולא משתנה יותר. מתי זה קורה? בכניסה לתקופה הקלאסית, שנת 480 לפני הספירה פחות או יותר, עד שנת 400, בסוף מבחינה היסטורית ארכיאולוגית התקופה הקלאסית זה 80 שנה. בין 480 ל-400 לפני הספירה ביוון, שאז נבנים פחות או יותר כל מה שבראש שלנו מצטייר כיווני. הפרטנון, הפרופילאה, כל האקרופוליס האתונאי, כמו שאנחנו מכירים אותו, הארכתאון, המקדש הטנניקה, והסדרים האלה בעצם קבועים, והם מבטאים איזשהו אידיאל מסוים עבור היוונים. הסדר הדורי, יש לו איזושהי חידה מסוימת, כי הוא מופיע כמעט יש מאין. הוא אמנם משפצרים אותו וזה, אבל פתאום במאה השישית-שביעית, מופיע פחות או יותר מה שאתם רואים פה. אגב, הערת שאולי, מי שירצה אני ארחיב אחר כך, אומרים שאולי המקור שלו הוא פה, מכמה ממצאים מחירבת קייפה. אבל מה יש לנו פה? אנחנו רואים שיש לנו מדרגות ועמודים בלי בסיס, בלי בסיס עמוד, בסיס זה החלק התחתון, עם חריצים, כותרת מאוד פשוטה שמורכבת מאבקוס ואכינוס, כלומר שני אכינוס זה החלק האלכסוני, אבקוס זה הלוח שמקשר בין הכותרת למערכת הקורות. עכשיו, רצינו סיור על אדריכלות, אין מה לעשות, אתם הולכים לשמוע פה המון קללות. מעל העמודים בכל סדר יש לנו את מערכת הקורות, כלומר מה שתומך את הגג. בלטינית, אנטבלטורה, אוקיי? כמו טייבל, פלטה. אין יסודות, אין כלום, רק שמים עמודים וזהו? יש יסודות, אנחנו לא יכולים להקיף הכל. יסוד נקרא סטילובט. הוא תמיד הולך עד הסלע למטה, אתה לא יכול להעמיד עמוד בלי שיהיה לו יסוד. סטיל ביוונית עמוד, בת
ביוונית בתה, בסיסט, זה, מזה מגיעה המילה בסיסט בעברית גם, כי תחליפו את הטף בסמך, וגם באנגלית, בייס. סטילובט, בסיס העמודים, זה פה בהר גם, זה, כל פעם שיש לך סטילובט, כשבונים כמו שצריך, הוא הולך עד הסלע. רגע, אז אם רואים את המדרגות, אז העמודים חודרים דרך המדרגות עד למטה? לא בדיוק. העמודים מוצבים או על סלע או על אבן. בעצם יש לך כמו קיר שבנוי מתחת לאדמה, איפה שעובר העמוד, איפה שיעברו עמודים, יש לך בעצם קיר רחב מתחתם שבנוי על סלע היסוד, עד למטה. כלומר, אתה לא תעמיד עמוד, תניף עמוד ותציב אותו על קרקע שעשויה מחול. כי אז ברעידת אדמה הבאה שתהיה בעוצמה 2 בסולם ריכטר, העמוד יתחיל לרקוד. העמוד מונח על הסטילובט, בעצם בנייה מונומנטלית, כלומר בנייה של מבנה גדול. הרבה פעמים אני משתמש באבנים גדולות מאוד, ואז יש לי את החירות לא להשתמש בטיח. והמשקל של אבן על אבן והחיכוך ביניהם בעצם זה מה שמקנה יציבות. יש לי אחרי זה כל מיני אמצעים להעצים את היציבות האלה, כמו להכניס כליבות מתכת ודברים כאלה, אבל זה ההבדל בין בנייה מונומנטלית לבנייה לא מונומנטלית. בנייה מונומנטלית לרוב נראה בנייה יבשה. איפה הכי טוב לראות את זה? הכותל המערבי. אין טיח בין הנדבכים, בין השורות של האבנים. כי האבנים עצמן מספיק גדולות כדי לשאת את זה. נכון, יש הזכה של 3 סנטימטרים, הכותל בנוי בעצם כמו פירמידה קצת, כדי להקנות לו יציבות, אבל שנייה, בואו נחזור לדבר על סדרים אדריכליים. אז הסדר, אז אמרנו מעל העמודים יש לנו אינטבלטורה, וכמו בצבא כל דבר טוב מתחלק לשלושה, כל אינטבלטורה מתחלקת לשלוש שכבות. יש לנו תמיד את הקורה שמיד מעל העמוד, נקראת ארכיטרב. ואז יש לנו איזושהי קורת מעבר בשם אפריז, ואז יש לנו את הקורה העליונה של הגג שבעצם היא המרזב, אם יש לנו גג תמיד הוא צריך לנקז, שנקראת קרקוב, קרניז, קורנס, ככה. בעצם הסדרים הללו מאופיינים על ידי הכותרת של העמוד ועל ידי האופי של האנטבלטורה מעליהם. למה זה מעניין? למה אני פה מסביר לכם הרימות של מושגים? כי בשבילנו עכשיו זה מושגים, בשביל הקדמונים הסדרים ייצגו משהו. הסדרים בעצם, הסדר הדורי והסדר היוני, בהתחלה נבנו רק במקדשים, רק במבנים שיש להם איזושהי משמעות סימבולית. מקדשים, לאט לאט זה עובר אולי לקברים של גיבורים, יש לנו ביוון תופעה שקבר של גיבור, הראון, קבר של גיבור זכה לאיתור מיוחד. ובעצם הם גם מייצגים איזושהי זהות אתנית. הדורים והיונים הם שניים מתתי האוכלוסיות שמרכיבים את בעצם העם היווני. מי שמכיר את ההיסטוריה של יוון יודע שגם הומרוס מדבר על הפלישה הדורית שהגיעה בשלב מסוים מצפון, מאזור מקדוניה. היונים זה אלה שישבו באזור אתונה, מתישהו ערי המדינה שמייסדים בחוף של אסיה הקטנה, בעצם גם כל אסיה הקטנה הופכת להיות יונית. יש לנו פה, אתם רוצים לעבור? אז בעצם הסדר הדורי והסדר היוני עבור היוונים זה קצת הפועל ומכבי. ובגלל זה גם הם לא מתערבבים. ויווני באתונה של המאה, של התקופה הארכאית, של המאה השישית לפני הספירה, לעולם לא יראה רכיב יוני בתוך רכיב דורי. מה יש לנו בסדר היוני? אז אמרנו שקודם כל יש לנו בסיס, משהו שאין בעמוד הדורי. יש לנו כותרת שעשויה, בעצם יש לה גם אבקוס ורכינוס, ועליהם הלבשתי בעצם שני לוליינים. בלטינית ולוטות, אוקיי? אין בעיה. גליל של בגילה. ואם תסתכלו על התרשים, אתם רואים שהפריזים בין שני הסדרים האלה מאוד מאוד שונים. בפריז הדורי יש לנו מין שלושה, יש לנו איזשהו מקצב של לוח והפרדה בין לוח עם שלושה פסים. ללוח אנחנו קוראים את טופה. ולשלושת הפסים טריגליפים, אוקיי? מה שאומר, מרמז לנו שהמילה המודרנית בעברית לגלף מגיעה מיוונית, טריגליף, שלושה גילופים, שלושה חריצים. גם מי שביקר בגליפטוטק באירופה, בגליפטוטק, כאילו המקום של הגילוף.
המטופות האלה, בדרך כלל באזור האיגאי, יהיה בהם פיסול פיגורטיבי. בעצם חלק מהשי של הפרטנון שנמצא במוזיאון הבריטי, זה המטופות מהפרטנון. אם אני קופץ לסדר היוני, אנחנו רואים שיש פה הפריז חלק. בעצם הפריז זה החלק הזה, אוקיי? בין הארכיטרב לקרקוב. וגם מחוץ לאזור ישראל, יהודה של פעם, הרבה פעמים הפריז הזה או שיהיה חלק או שיהיה בו איזשהו גילוף של דמויות באופן רפטטיבי, כלומר חזרתי. בפרטנון למשל אנחנו רואים, אנחנו נראה את התהלוכה הפנאתנאית, התהלוכה שבעצם פעם בשנה הייתה באתונה ושהסתיימה בחגיגות לאתנה. אז רואים לאורך כל הפריז את כולם הולכים ו... כל אחד עושה שם איזה משהו, ואפשר לעבור על זה סמינר שלם. דורי ויוני זה שם של עמים, שם של סגנון? גם וגם. זה לא בדיוק עמים, אפשר להסתכל על זה אולי כשבטי אב בתרבות היוונית. זה ניבים שונים של שפה, כלומר, דיברת היוונית דורי, יוונית יונית. היוונית של הומרוס היא נחשבת יוונית יונית, וזה בשונה נגיד מהיוונית שדיברו באימפריה ההלניסטית, שהיא קוינה, יוונית עממית של כולם, כמו שהיא בעצם שפה נמוכה יותר. היוונית ההומרית היא מאוד מאוד גבוהה, זה כמו אפשר לדבר על עברית של היום למול עברית של התנ"ך. זהו, אז אני שנייה רץ קדימה, יש לנו את שני הסדרים האלה שמסיימים להתגבש במאה החמישית לפני הספירה. עוד פעם, הפרטנון כדוגמה זה המבנה הראשון שמשלב ביניהם, הוא בנוי כלפי חוץ בסדר הדורי, אבל העמודים בפנים הם קווריונים, למשל. בדיוק, זה מספר, הפרטנון והאקרופוליס באתונה נבנו בעצם אחרי שהיוונים סיימו לנצח את הפרסים ולפני שאתונה וספרטה שקעו במלחמות של עצמן, ואז יש פה איזשהו רגע בהיסטוריה היוונית שהוא מאוד מאוד מאוחד. מי שמספר לנו על הסדרים האלה זה ויטרוביוס, שמספר גם בעצם הסדרים האלה יש להם יסוד מתמטי מאוד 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 נוקשה. למשל, הקוטר של עמוד דורי שווה לאחד, כאילו יש יחס של 1:6 בין הקוטר לגובה, כלומר קחו את הקוטר הזה, שימו אותו 6 פעמים, תעמידו אחד על השני, קיבלתם את גובה גזע העמוד. אצל היוני זה 1:8:9, אצל הקורינטי זה 1:9:10, כלומר העמודים הולכים וצרים, הופכים להיות תמירים יותר, בעצם זה מקנה למבנה כולו מראה טיפה יותר קליל כשהעמודים שלו תמירים יותר. כמובן שהדברים קורים יחד עם איזשהן התפתחויות טכנולוגיות שמאפשרות לך לייצר עמוד גבוה ודק יותר שעדיין מחזיק את המבנה כמו שצריך. אמרת 1:6, 1:8, והשלישי כמה? 1:9:10 אפילו, הקורינטי. אני עוצר שנייה. מה היה? מה היה הגודל בבית המקדש? רגע, אז זהו, יפה, שאלה טובה, כי עכשיו אני חוזר ליהודה. אנחנו רגע קפצנו למרחב האיגאי. אז כמו שאנחנו יודעים בהיסטוריה, מתישהו, הערים, יוון אף פעם לא הייתה אימפריה, היא רק הייתה תרבות וערימות של פוליסים, אבל אוטונומית הם אף פעם לא עניין אותם לכבוש אנשים, רק עניין אותם, אני אגיד בצחוק ובהמשלה, להיות סנובים שמתנשאים על כולם, ואם הם כובשים מישהו, אז הם מלמדים אותו את תרבותם. בשלב מסוים הם שוקים במלחמות פנימיות, הממלכה המקדונית כובשת אותה מצפון, אלכסנדר, זה פיליפוס השני, אלכסנדר הגדול, אלכסנדר מוקדון, בעצם מייסד את האימפריה ההלניסטית, כשהוא כובש את רוב המזרח המוכר ומגיע לארץ בשנת 33. יפה. ובעצם זה השלב שארכיאולוגיה והיסטוריה נפרדות, כי בשנת 333 אף אחד פה לא קרא את הספר ההיסטורי, וכשליאת פה גם ארכיאולוגית, אתה מכיר אותה, אנחנו יודעים שכשאנחנו נלך ונחפור איזה כפר ביהודה בשנת ונתארך אותו לשנת 300, הם לא שמעו על זה שהם הלניסטים, הם לא יודעים את כל זה, התרבות החומרית ממשיכה בדיוק את מה שהיה לפני. לאט לאט, ארץ ישראל היא בתווך שבין בית אלמאי לבית סלאוקוס, יש פה המון קרבות, לאט לאט ההלניזם מתחיל לחלחל, בעיקר לאריסטוקרטיה. פסט פורוורד, אנחנו בעצם בירושלים, שנת נגיד 180 לפני הספירה, כבר יש המון התייוונות, אנחנו מכירים את כל סיפורי יסון פינת מנלאוס, ואז עולה המשפחה החשמונאית. מתי מרד החשמונאים מתחיל?
יפה, איזה כיף שכל אחד זורק, זורק פה שנה אחרת, בין 165 ל-168, הכל נכון. החשמונאים, כולנו יודעים, מתחילים כמו מפלגת ש"ס רק עם צבא, לאט לאט, אחרי 80 שנה זה נהיה משחקי הכס. אוקיי, אז בעצם, כן, אז הם מתחילים ממקום, אבל עכשיו ברצינות, מאוד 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 קנאי. ומה זה אומר קנאי כשאני מדבר ארכיאולוגיה? מה זה אומר קנאי? שמתנגד לשינוי בעיקר. מה שהיה זה מה שטוב. כלומר, בהתחלה אני לא מצפה לראות שינויים גדולים. אממה, הם יושבים באזור שעובר שינויים מאוד מאוד גדולים, ולאט לאט הדברים מחלחלים. עכשיו, פה מתחיל הקטע המעניין. אלכסנדריה היא מרכז תרבות שבו אנחנו רואים בעצם איזשהו שיא של אדריכלות הלניסטית, ואנחנו רואים את זה מתחיל לחלחל לפה, כי בעצם קליאופטרה והחשמונאים היו במצב, ביחסים מאוד טובים, ובעצם אנחנו מתחילים לראות איתור אדריכלי בארץ ישראל, איתור אדריכלי מתכוון בעיקר יווני ויוני ודורי. בהתחלה אנחנו רואים את זה נגיד במרשה לפני שהיא נחרבת בידי יוחנן אורקנוס הראשון, ואנחנו רואים את זה טיפין טיפין בירושלים, אבל זה לא נראה ככה. זה נראה, בואו נגיד ככה, אם בן אדם מהתונה היה עובר, יכול להיות שהוא לא היה מזהה את הקשר בין מה שקורה למקור. אבל למה אני בכל זאת אומר איתור אדריכלי? כי אנחנו מתחילים לראות עמודים בתוך מבנים, עמודים עגולים עם כותרות. אנחנו מתחילים לראות כותרות יוניות, אבל רואים שבסיס מתמטי אין פה. רואים שבעיקר אנחנו יודעים שעברו בעולם העתיק ספרי סקיצות, ואנחנו רואים שמי שגילף פה כותרות יוניות, למשל בבתים במרשה, מעולם לא ראה כותרת יונית מהי. אבל הוא ראה כנראה ציור ומנסה לחכות את זה מאוד מאוד טוב. המבנה היחידי שלא מעיד על הכלל זה ארמון טוביה בעבר הירדן, עיר הקלמיר, קסר אל עבד, שהוא נבנה כמו שבונים באלכסנדריה באותו רגע, ורואים, והוא בעיקר, אבל חשוב להגיד, מעיד על כל מה שלא קורה מסביב. לקראת סוף ימי הממלכה החשמונאית, כבר אנחנו רואים שהם מתחילים לבנות כמו שצריך. הם עושים איזשהו שילוב של אדריכלות פרסית ויוונית, שזה בעצם epitomizing Hellenism, כאילו, כל מה שאלכסנדר רצה, שילוב בין מזרח למערב, בעצם קורה בארמונות החשמונאים ביריחו. תרבות של גנים ותעלות מים, פרדס פרסי, פביליונים, לצד פתאום יש לנו אפריזים עם טריגליפים ומטופות כמו שצריך. עוד מקום שיש לנו את זה בארץ בזמן הזה, כשאנחנו מדברים על בערך אמצע סוף, לקראת סוף המאה הראשונה לפני הספירה, זה הר גריזים אצל השומרונים. אנחנו רואים את הסדר הדורי, ובעצם כשהורדוס עולה לשלטון, אני חושב ש80% מהממצא בארץ ישראל הוא של הסדר הדורי, מעט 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 סדר יוני. למה זה? היוני עדיין משמש למקדשים בשלב הזה במרחב מסביב, כשהדורי הוא כבר עבר חילון מסוים, כבר בתים פרטיים בונים בו, כבר בולי בתי מועצה עירוניים נבנים בו, לא רק מקדשים. אז כנראה שזה היה בסדר ליהודים להשתמש בסדר הדורי, ולאט לאט גם ביוני. זה לא בדיוק זול, זה עוד פעם, אנחנו צריכים להבין שאדריכלות מייצגת תרבות מסוימת, יש לה תמיד ערך סימבולי, והדורי כבר לא נתפס כל כך פגני. ומעבר לזה, זה הסדר שהכי אהבו באלכסנדריה, ואמרנו שאנחנו מגיבים לאלכסנדריה מאוד בהכל. דבר נוסף, כי מה פגני? כי עדיין יכול להיות שנגיד בשנת 160 לפני הספירה, אל תתפסו אותי עכשיו על השנה, אם נוסע מארץ ישראל, נסע למטרות מסחר לאפסוס, אם הוא היה רואה בניין יוני, זה תמיד היה מקדש. אז הוא קישר נגיד את הכותרת לאלה, נגיד לארטמיס, אם אנחנו באפסוס, אז האלה העירונית. ובגלל זה הוא לא יחזור הנה ויבקש לבנות את ביתו שלו ככה. יש פה קשרים סימבוליים מאוד מאוד חזקים, וזה מביא אותי גם אולי, עכשיו אנחנו עוד מגיעים להורדוס, בעצם האימוץ של האדריכלות הגרקו-רומית בארץ ישראל, אף פעם זה תמיד אימוץ סלקטיבי.
אף פעם אין פה העתקה, אף פעם הם לא שלחו, הם לא ביקשו מאומנים יוונים או איטלקים לבוא הנה ולבנות להם כמו שהם יודעים, ובהרודיון אנחנו נראה גם איך אנחנו יודעים להגיד את זה. זהו. אני מרגיש שאנחנו יכולים להיכנס לארמון, ונראה לי כולם יודעים איך הורדוס עלה לשלטון. יאללה, לפני שתרדמו לי. לא ענית לי על העמוד של בית המקדש. מה היחס? שזה שלושה אנשים מסביב. קשרתי עכשיו... השלושה אנשים מסביב... בסוף כש... אנחנו נראה את זה. בסוף, אנחנו גם נרד מפה ואנחנו נראה. בעצם... שלושה אנשים יכולים להקיף את העמודים של הסתיו המלכותי, והיחס אבל הוא עדיין 1:9, 1:10, כלומר... זה נראה דק אחד ממה שאתה עושה. הרי יחס מתמטי בסופו של דבר, כל עוד הוא מתקיים, זה לא משנה כמה רחב... אבל יחס... הוא אולי היה תמוך, אנחנו נדבר על זה כשנראה שחורים פה, והעמודים נראה לא פרופסט. לא נורא, אם שומעים זה מה שחשוב. אז אמרנו אמרנו שהרודיון זה היה אתר חי. אין דרך טובה יותר לגלם את זה מאשר מערך הכניסה לארמון ההר. למה הכוונה? היום אנחנו מבינים, אוקיי, עכשיו קצת היסטוריה ותאריכים. רגע, נחכה לאחרונים, סליחה. אבל נגיע צ'רקר. תתקדמים קצת, אני יכולים... כן, אפרופו, אתם רואים שאפשר להישרף פה גם באמצע החורף, נראה לי, מתחילים להרגיש את זה. אוקיי, אז אמרנו שהרודיון זה אתר חי, שבעצם לאורך כל שנות חייו של הורדוס, לאורך כל שנות חייו של הורדוס קורים פה דברים. אין דרך טובה יותר לבחון את הדבר הזה, לפי מערך הכניסה לארמון. אז היום, קחו את זה כרגע כאיזשהו נתון, אנחנו מבינים שהבנייה התחילה בשנת פחות או יותר 30 לפני הספירה, למרות שיוספוס אומר 22, שזו כנראה השנה שבה נחנך הארמון יחד עם חתונתו של הורדוס למרים, וזה נמצא, למי שירצה המקורות, נמצאים בעמוד הראשון. אבל היום אנחנו מבינים שהשפיכה המלאכותית, אולי הדבר הכי אייקוני של הרודיון היום, קרתה ממש בסוף. כלומר, קצת לפני... פחות או יותר, לאחרי שנת 15 לפני הספירה ולפני שנת 4 כמובן שבה הורדוס נפטר. כלומר, יש לנו פה איזשהו חלון של 5-10 שנים שאז הוא החליט, אחרי שכבר 20 שנה ארמון עומד, לשפוך את כל החול הזה. קודם כל, מה זה אומר? זה אומר שהארמון המוזר הזה, העגול עם המגדלים, כשהסתכלו עליו מירושלים, ראו בעצם כמו איזה מין עתירה של דרקולה כזה, בוקסה גדולה שתקועה על הר, וזה לא היה כמו היום שרואים את הצורה הקונית. ואני אגיד לכם מעבר לזה, אנחנו לא יודעים איך נכנסו לארמון ב-20 השנים הראשונות, עוד לא מצאנו את הכניסה. חלק מהחפירות שנראה בהמשך, באזור הזה, בקיר ההיקפי, היו כי שיערנו ששם הכניסה. אני לא שיערתי כלום, רואי פורט, יעקב קלמן, רחל צ'אצ'י, ממשיכי דרכו של אהוד נצר. מה שברור זה שגרם מדרגות מונומנטלי קישר כבר אז בין המכלולים למטה לבין החלק העליון. יש לנו איזשהו ציר של גרם קדום שאנחנו לא נראה אותו, אני אראה לכם אותו אחר כך שעובר פחות או יותר כאן, ואז עכשיו אנחנו עלינו על ציר מתוקן יותר של הגרם הנוכחי.
נסביר למה מתוקן, פשוט כי הוא עומד בזווית מושלמת של 45 מעלות ביחס לארמון. הארמון יש בו ארבעה מגדלים לפי רוחות השמיים, ידעו איך להשתמש במצפן, וב-45 מעלות מכיוון צפון מערב, צפון מזרח, מגיע גרם המדרגות. ומה שמדהים הוא גם שכל הרודיון רבתי, גם הרודיון תחתית, בנויה לפי אותם צירים. כלומר, אם אתם תסתכלו, מי שלקח פרוספקט למטה בצילום האוויר של הרודיון, אתם תראו שהכל במערכת של זוויות ישרות, למרות שאנחנו מדברים על תוואי שטח ענק, שהוא גם טופוגרפית, לא בדיוק מישור שנורא קל לסרטט על לוח ריק, זה רק ככה זורק אותנו לגדולה שלהם. רגע, אז פה הורדוס עבר או לא עבר? רגע. אז אמרנו שיש ציר של גרם מדרגות מתוקן, שבעצם בחלק שעלינו עד עכשיו ועד עוד טיפה נכנס, עלה על איזשהו מסד והיה גלוי לכל, בשלב מסוים הוא נכנס לפרוזדור, ופה אני עוצר אותנו ונראה מה קרה לו שם. עכשיו אני בסיור הזה, אתם צריכים להפעיל את העיניים, אני מצטער. מי מזהה, מסתכל, אם תסתכלו, אלה שנשענים על הקיר הזה, אתם מתבקשים רגע לזוז. אם תסתכלו על האזור הזה, מה אתם רואים, איזה אבן או שתיים בולטות באופן אחר מכולם? עמוד. יפה. ו? מה זה? עמוד. חוליה. אוקיי? תחזור על התשובה. זה שימוש. יפה, אז האבן הזו, רואים, אנחנו רואים שכאילו, היא לא אבן שדה סתם ככה, ואנחנו רואים גם פה, מי שיסתכל טוב ישים לב שבעצם האבן הזו עגולה באופן שהוא לא כל כך טבעי. קודם כל, יש לנו, כל ארכיאולוג, כשהוא בא לחקור אתר מסוים, אתה מנסה להבין את הטכנולוגיה, את הסטנדרט של איך ייצרו פריטים. יש לנו תמיד את השאלה, האם פריטים יוצרו בסדנה יהודית? כלומר, במקום מסוים שבו האומנים ישבו וגרו, האם הם יוצרו במחצבה? האם הם בסוף סוטטו בשטח? ופה מה שאנחנו רואים, האמת שאני לא יודע אם זה בסיס, אם זה כותרת, אם זה, כי הסיטוט של הדבר הזה לא הושלם. לא הושלם בכלל. הוא בעצם בסיטוט גולמי וגס. זה אבל מאפשר לי בתור ארכיאולוג לענות על השאלה של תהליכי עבודה. כשאני עושה רוורס אנג'ינירינג לארמון הזה, אני מבין שהפריטים, לפחות חלקם, הובאו הנה במצב גולמי מאוד מהמחצבה. אוקיי? וזה מאוד מאוד שונה, נגיד, ממה שאנחנו מכירים בירושלים, שזה מרכז עירוני, ששם יש סדנאות עירוניות, ואתה מסטט כותרת, ואתה אחרי זה מטעין אותה על הגלה, וכמה חמורים או פרדות, ולוקח אותה למקום שבטה הסופי. לא היה אספלט. זהו, אז רגע, היה לי חשוב להסב את תשומת לבכם לדבר הזה, כי לנו בתור ארכיאולוגים זה משנה המון. בואו נתקדם עוד צ'אנק אחד בפרוסדור ונדבר על המשך הבנייה של הפרוסדור. מה אמרת שיש באביזי? שיש מה? באביזי. בעצם, דורי. איפה יש שם? היום אני לא יודע איפה זה יושב, אבל יצחק מגן חפר את זה והתפרסם. בעצם יש שם טבלטורה דורית, כשעל הארכיטרב גם יש כל מיני כתובות שומרוניות בכתב שומרוני. זהו, נעצור פה. אבל רגע. לא. תהיו מאחורי שני אלה. או אם לא יהיה מקום לכולם, אז לא, אבל כל אחד ככה. אז ברוכים הבאים. רגע, נעשה את זה ככה. זה לא שימוש משני, זה דפקט בייצור. מה שראינו עכשיו. יכול להיות שזה פשוט עודף מסוים. יכול להיות שאתה יודע, סיטטו גולמית 50, אבל בסוף היו צריכים 45, אז שילבו את זה בקיר ההוא. אז ברוכים הבאים. אנחנו נמצאים בנקודה שבה גרם המדרגות השני, אמרנו, היה איזשהו קדום שאנחנו לא יודעים לאן הוא נכנס. בנקודה הזאת, ברחבה הזאת, הגרם השני שעלה על מסד, נכנס לתוך פרוזדור הקשתות. בעצם אני עומד על מזוזת הפתח. ושם המזוזה השנייה, אתם רואים שיש פה איזשהו אבן אחרת טיפה, ומכאן מתחיל פרוזדור הקשתות. מה קורה פה בעצם? למה צריך את כל הדבר הזה? יש לנו מילויי אפר ענקיים משני הצדדים, ואם לא נשים משהו כדי לתמוך בהם, הם פשוט יקריסו את המעבר הזה על יושביו. הפרוזדור המיוחד הזה ששרד באופן מדהים, בנוי בעצם משלוש מערכות של קשתות. כלומר,
יש לנו את המערכת העליונה, יש לנו את המערכת האמצעית שעליה עובר, עבר גרם המדרגות, והיום גם הגרם המודרני עובר, ויש לנו עוד מערכת תחתונה מתחתנו, כי הקירות בשני הצדדים, עוד פעם, יסודות חייבים להיות משהו שיושב על סלע, הולכים עד למטה, עד לסלע הטבעי של ההר. זה אורגינל הקשתות האלה? זה אורגינל, כל הקשתות שאתם רואים פה אורגינל, שתי הקורות האלה מן הסתם הן לא אורגינליות, אבל יש פה קורות עץ שמעל כל קשת יש קורת עץ מקורית, עדיין באתרם, אפשר יהיה לראות אחת מהן אחרי זה, שבעצם נועדו להקנות למקום הזה אלסטיות, כי הוא בחורף ובקיץ מתרחב ומצר, בדיוק כמו בטון, והם הכירו את העיקרון הזה. זה נפתח, זה נחפר ב-2016 ונפתח רק בשנה האחרונה. לא, לפני שנה התפוזות לסגור פה. ושימו לב אפילו על הטיח בין האבנים, אתם רואים לפעמים אפילו את סימני הידיים של הפועלים, שזה הכל מקורי, זה הכל מקורי, אתם פה, הנה נגיד, אתם רואים כאן את הקו הזה, שמה, זה הכל מקורי, הנה שם למשל מולי, אתם רואים ממש כאילו מישהו עבר עם האצבעות והחליק את הטיח על האבן. אוקיי, אחרי זה מי שלא רואה עכשיו, כשאתם תעברו אתם תראו את זה לכל האורך. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, האם דבר כזה יעל למלך? לא. למה לא? כי הוא צריך שסיבת לי מסודר, אחי. חבר'ה, אין פה טיח. רגע, אבל אין טיח. אין טיח, אין פרסקאות, אז מצד אחד יש לנו כותרות אומנה מאוד חמודות, אבל לא סיימו לבנות את זה. אוקיי, ככה יפה כמו שאתם רואים, לא זה. איך אנחנו יודעים? הסתכלו על הקיר הזה. אוקיי, זה שפה וזה שפה. הקיר ישר? כל העסק הזה היה שייקי כבר אז והתחיל להתמוטט. בשלב מסוים, כנראה ממש בסוף, הורדוס מקבל החלטה, או מי מטעמו, זה דרק. אנחנו סותמים את זה בחול, ומעלים גרם מדרגות שלישי, שהיום לא שרד, מעל כל העסק הזה. אוקיי? ובעצם עכשיו עברנו דרך הליבה, שאנחנו חפרנו אותה החוצה, כשחפרנו כל האבנים האלה משני הצדדים, זה לא סתם מילויי האפר שמסביב, זה הליבה, המסד של הגרם השלישי, שבעצם לא השתמר כי הוא מעל גובה ההשתמרות הנוכחית. זה לא ניחוש, למה זה לא ניחוש? מי מספר לנו על הגרם הזה? יוספוס בדיוק מספר שמירושלים, ופה אולי כן תסתכלו ב... במקור השלישי, 419, הוצאות עצומות הביא שפע מים, מכיוון שהתל היה גבוה למדי, על אף אותו מעשה אדם, בנה בעלייה לראשו מערכת מדרגות, 200 במספר, משיש בוהק בלובנו. כלומר, אם הוא מתאר שהוא רואה מירושלים את גרם המדרגות הזה, לא הגיוני שהוא ראה גרם מדרגות שנכנס לתוך ההר. כלומר, הוא ראה משהו, אנחנו צריכים לדמיין משהו כמו הפירמידה של האינקה. ולמה אנחנו אומרים שזה גרם סימבולי? כי זה לא גרם שבאמת ביום יום מלך יתחיל עכשיו לטפס פה 200 מדרגות, גם אם זה משיש לבן בוהק. לא מעניין. בעצם הם סותמים את זה, מעבירים גרם מלמעלה, ועוד עדות שאנחנו יודעים שהדבר הזה לא היה בשימוש. כשאנחנו חפרנו את זה, כל המילוי הענק הזה היה כמעט סטרילי מממצא קטן. מה הכוונה ממצא קטן? מטבעות, חרסים, מילאנו פה אולי 4 דליי קרמיקה, שזה כלום יחסית לנפח כזה של אדמה שהוצאנו. מה זה מלמד אותי כארכיאולוג? שלא היה פה תהליך איטי של הצטברות, של קרקע, שבעצם אם נשבר למישהו קד, הוא השאיר אותו שם, ובעצם הממצא התרבד לי, אלא מילאו את זה בבת אחת באופן מאוד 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 מהיר. נכון, שזה קרה בבת אחת, כלומר, שלא כמו באתר ארכיאולוגי שאני מגלה הרבה ממצא בשכבות שלאורך זמן, הכל קרה פה בשנייה, כן. האם נמצא פה שיש בכבוד? יפה. אז בעצם, שיש בוהק בלובנו, איזה שני ספרים מפורסמים יש ליוספוס? קדמוניות ומלחמות. מי הספר הקודם? את מי הוא כתב ראשון? קדמוניות זה קודם. אוקיי, ובאיזה שנה קדמוניות נכתב? אוקיי. מתי יוספוס מגיע לרומא? אוקיי, אז בעצם קדמוניות נכתב פחות או יותר בשנת 70, בין 70 ל-80. ומתי מלחמות נכתב? בין 80 ל-90. אפילו טיפה אחר כך, אפילו לכיוון 100. זה הסיבה אגב שהנוצרים מתים על הספרים האלה, הם בדיוק מקבילים למרקוס. את קדמוניות עזרו ליוספוס לכתוב חבר'ה יוונים.
למה? כי זה כתוב ביוונית הומרית. הוא אמרנו היה מהפשוטים של, של המזרח ההלניסטי, הוא דיבר יוונית קוינה, כלומר עברית יומיומית. וקדמוניות כתוב בליריקה, במשקלים, בפעלים שאף יווני פה במרחב היהודי לא דיבר בכלל. והוא אמר כנראה לאסיסטנטים שלו, אבן בוהקת, טובה, לבנה, מה הם מכירים מיוון? שיש, כתבו שיש. במלחמות הוא כבר לא כתוב שיש, מלחמות הוא כתב לבד, אנחנו רואים שהשפה שם הרבה יותר פלגמטית, אבל במובן מסוים הרבה יותר אותנטית, והשוואה של שני הטקסטים, במלחמות הוא אומר אבן לבנה. אבל סליחה, הוא אמר את זה לגבי מצדה, שהוא ראה כאילו מלמטה, נכון. הוא היה נער אצל ה... זה דיון אחר, במצדה בכלל... חשבו ששש, ובעצם לא היה שש, זה היה רק... זה בדיוק אותו סיפור. דניאל שוורץ, מי שזה מעניין אותו יותר, דניאל שוורץ, היסטוריון מהאוניברסיטה העברית, הוציא על זה מאמר שלם, שהוא משווה ממש את כל המקומות, גם לפניו עשו את זה, אבל זה ככה, גם בסוף הוא כותב עמודי שש. הוא אומר את זה על זה, על פה גם? ובעיקר זה התחיל מפה בגלל ש... האזכור של גרם המדרגות הוא בשני הספרים, ואז יש לך רפרנס להשוואה. מבחינת הקבלן, התכנון היה לבנות את זה ואת זה לצפות? כן. בסוף, בואו נתקדם לחדר הבא ונבין מה זה חדרים שמלך עובר בהם. כן. בין כל האבנים והאבנים, יש כאן אבן אחת שקצת... נכון, בעצם יש פה... היה קיר משופע לפני יש פה אבנים בשימוש משני שכשזרקו בנו את הפרוזדור אז בעצם פירקו חלקים כן כשבנו את החלקים אז יש פה הרבה דברים בשימוש משני אגב כשסותמים את הפרוזדור מחליטים להעביר את הניקוז של הארמון מפה זה קטע של תעלת ביוב שמצאנו והנה היא ממשיכה שמה הם פשוט ניקזו את כל הארמון מכאן ככה החוצה. הוא די מהר סתם את זה, אבל... לא, ברגע שהוא סתם את זה, החליטו להעביר פה את התעלה הזאת. תראה, וזה נגיד עץ מקורי, זה ברוש בין 2000 שנה. תגידי, המדרגות האלה, שבאנו מלמטה, אין ית... אם זה מבצע, למה יש מדרגות כאלה? מתי המדרגות נעשו? למען הקבר או למען המבצע? לקשר בין החלקים האלה. זה פשוט אלמנט מקשר. וגם יש לזה... כשעוברים פה, אנחנו לא נדבר היום על ריבות, אבל תעיפו מעט למטה. יש מחילה של מורבר, אם תקעת את אצבעת, כל הקורות האלה מקוריות. וואו. אסף. כן. להפך, שיפוע, הקטע של פרוזדורות היה כדי שהשיפוע יהיה משהו שבני אדם יכולים לעלות. הגרם השלישי היה הרבה הרבה יותר תלול. בגלל זה אומרים שהוא היה מונומנטלי ובאופיו סימבולי ולא, מלך לא היה משתמש בו. בעצם הורדוס כשהוא מחליט לשפוך את ה, לבנות הגרם השלישי הוא סוג של סוגר את ההר, כי מי יעלה את זה עכשיו כל פעם? אולי חיילים. זה קורינתי, בדיוק. טוב, עכשיו החלל פה קצת צפוף ואנחנו צריכים, אני עושה פסט פורוורד קטן. אנחנו עומדים להיכנס, תפתחו בעמוד 3. אנחנו עכשיו בחדר הכניסה של הארמון, אוקיי? החדר הזה מגלם פחות או יותר את כל השלבים של הארמון הזה עבר. הוא נבנה כבר באזור שנת 30 לפני הספירה, כשבנו את הארמון בהתחלה. בואו חבר'ה, שקט. אנחנו רואים... מי שאחרי זה יסתכל בפינה ההיא שיש פרסקאות, אבל בעצם יש פה איזושהי סתימה. אתם רואים שיש סתימה מכוונת, ועליה יש פרסקאות. כלומר, זה סתימה עוד מהימים של הורדוס, כי אם יש שם פרסקאות, זה לא המורדים שמו אותם שם. ואז החדר הזה שימש גם את המורדים. ההרודיון בעצם הייתה מפקדה בשתי המרידות, אנחנו כמעט לא נדבר על זה, אבל גם במרד הגדול, ובעיקר במרד בר כוכבה. עדויות לקרבות הענקיים שהיו פה יש למחביר. אני אגיד שבסוף, בסוף הקרב של מרד בר כוכבה, הרומים שורפים את האתר. בעצם כל ההר הוא גבינה שוויצרית של מחילות התקפיות של מורדי בר כוכבה. הכל נשרף. אפשר לראות שבעצם פה עברה מחילה ממש, היא כאילו, והקומה השנייה נפלה על הקומה הראשונה, ובאמצע אתם רואים עדיין את עקבות השריפה.
השחור על הקיר זה שריפה של מחילה, ובעצם שני הנדבכים העליונים שאנחנו רואים היו הרבה יותר גבוהים מעליה. עוד דבר שהמורדים עושים, ולי זה עוזר בתור חוקר איתור אדריכלי, לא אכפת להם מכל הפאר ההרודיאני, וכמו במצדה, גם כאן הם משתמשים בפריטים עצמם לשימושם הם. את החדר הזה הם מחלקים לשני מדורים שונים, ואחרי זה מי שפה יבוא לכאן, ויראה, יש לנו כאן כותרת קורינטית, חלק עליון, חלק תחתון, ובעצם ועוד כמה חוליות עמודים, וזהו. זה מביא אותנו, מביא אותי, אני אעשה את זה קצר, אבל אמרנו שזה לבעלי יכולת הקשבה, אני מצטער. עמוד 3, אנחנו עכשיו מדברים על הסדר הקורינטי. הסדר הקורינטי מיוחד בעיקר בכותרת שלו, אוקיי? בעצם האנטבלטורה שלו דומה לסדר היוני, הוא דומה בהכל לסדר היוני למעט הכותרת. הכותרת עטורה בעלי קוציץ, הקנטוס. נדבר בהמשך על הסיפור. עכשיו, כשויטרוביוס מתאר לנו את הסדרים, הוא אומר ככה. הסדר הדורי משול לגבר חזק וטוב, כי אמרנו שהעמודים הם הכי רחבים ונמוכים, הם גוצים כאלה. הסדר היוני משול לאישה, בגלל שהוא גבוה יותר ויש לו את הוולוטות והוא תמיר ויפה. הסדר הקורינטי לא רק אישה, אלא אלמה צעירה, יפה וברה, כמאמר השיר של נעמי. וזהו, ובאמת זה הסדר הכי, שבעצם יהפוך להיות הסדר המרכזי, החל מהמאה הראשונה לפני הספירה. אנחנו נדבר אחרי זה על ההיסטוריה שלו, אני רק אגיד, בארמון ההר בהרודיון, אין לנו בכלל את הסדר הדורי, ולא בכדי. הרודיון זה לוח המגרש, לוח הריק, המגרש שעליו הורדוס עושה את כל הניסויים שלו, וגם מרגיש הכי חופשי לעשות מה שבא לו. מצד אחד זה האתר שהיה הכי קרוב לירושלים, אז זה יכול להביא את האומנים הכי טובים שיש ביהודה כדי לעשות פה את מה שהוא רוצה, ותכף אני אסביר לכם למה לדעתי אומנים ירושלמים ביקרו באתר הזה. מצד שני, אין פה משהו לפני, כלומר, זה לא אתר שנושא איזושהי היסטוריה חשמונאית, שנואי נפשו ואהובת ליבו, תלוי באיזה יום אתם שואלים אותו, החשמונאים, כלומר, זה לא אורקניה שהיא על שם הורקנוס, זה לא סרטה באלכסנדריון על שם אלכסנדר. גם במצדה יש לנו לפי יוספוס שלב חשמונאי, מכבר התחילה כאתר חשמונאי. הרודיון זה האתר היחידי שהוא בונה מאפס. יוספוס מספר שפה היה איזשהו קרב מנוסה. עוד פעם אמרתי שאני מדלג על הדברים האלה, מי שירצה יכול לקרוא. והדבר הזה מאפשר לו לעשות מה שבא לו. אין לנו פה כותרות דוריות, כי אמרנו שבתקופה הלניסטית זה הממצא הכי מצוי. הורדוס תמיד שואף לבדל את עצמו, ולהראות כמה הוא רומי. נשאלת אולי איזושהי שאלה, הוא רצה להיות רומי, או שאולי פשוט כותרת קורינטית היה הדבר הכי טרנדי באותו זמן, והוא הלך על מה שהכי טרנדי. זו שאלה שאפשר לכתוב עליה סמינר שלם. אם הוא רצה להיות רומי, או הוא פשוט רצה להיות ה-cutting edge, ולהראות שהוא הכי מודכן, ובמקרה רומא הייתה הדבר הכי זה. עוד דבר שיש לכם פה בעמוד 3, וזה אולי החלק הכי מתקטנן מבחינה אדריכלית בסיור הזה, ותהיו איתי, אני לא מאמין שאני מעז לדבר על זה עם אנשים שהם לא סטודנטים לארכיאולוגיה. הפירוט הזה של כל הקיירים, קייר, כף יוד יוד ריש, מולדינג באנגלית, גלופה אפשר גם אולי, קלישה. קלישה זה גלופה, בגלל זה משהו קלישאתי זה משהו שכבר אתה, כשהיה גלופה בדפוס של פעם, בדיוק. קיצר, אדריכלות זה שפה, וכמו כל שפה יש לנו אותיות, יש לנו מילים, יש לנו משפטים, וכדי לדעת לדבר אותה אתה צריך לדעת לקרוא את האותיות הקטנות. הקיירים זה האותיות הקטנות. בעצם כשאנחנו כותבים מאמר שהוא ארדקור אדריכלות, אנחנו קודם כל בוחנים, נגיד באנטבלטורה מסוימת, מה הסדר של הקיירים, כי בעצם לכל מקום יש את החותמת שלו, זה כמו תעודת זהות. ברומא הם ישימו את זה לפני זה, באלכסנדריה הם ישימו את זה לפני זה, אני אשתדל לא להתקטנן אתכם יותר מדי, אבל בסוף כשאנחנו, אם אנחנו תמיד אומרים על הורדוס הוא רומי, הוא רומי, הוא רומי, כשאנחנו יורדים לרמת האותיות, אנחנו רואים שהוא הרבה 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 יותר הלניסטי ממה שהוא התיימר להציג את עצמו אפילו. יכול, וזה בדיוק, אם אמרתי קודם שאדריכלות יש את המקום המודע, ויש את המקום הלא מודע, אז אנחנו מגיעים כבר לאזורים הלא כל כך מודעים. מה הכוונה?
ברור שהוא אמר לחבר'ה שלו, אני רוצה את טבלטורה כמו ברומא, כי פתאום אנחנו רואים מודיליונים, נדבר על זה, הקונסולות האלה שיש בה, הדברים האלה שיש בה עם טבלטורה הקורינטית, אנחנו רואים שאצל אורדוס לא פה, אבל למטה במבנה המונומנטלי או ביריחו יש פדסטלים, שזה רכיב רומי כמעט פאר אקסלנס, אנחנו רואים שהכותרת הקורינטית שהוא משתמש, היא נקראת הכותרת האורתודוקסית או הנורמלית, כלומר הכותרת הרומית שהחליטו שהיא הקאנון, הכל מאוד רומי. כשאנחנו צוללים פנימה, מה? הוא ירד לפרטים האלה, כל כך אכפת לו. זו שאלה מעניינת. מצד אחד אתה אומר, מה בין שמיטה להר סיני, ויש עניין שמיטה להר סיני, בסוף, סביר שבכל המסעות שלו לרומא, כשהוא עובר בדרך בכל מיני ערים של המזרח ההלניסטי, בכל מיני איים יווניים, הוא לקח איתו חבורה שלמה, פמליה שלמה, והוא אמר להם תלמדו, תלמדו, תלמדו. אבל יש גבול כמה אתה יכול ללמד בן אדם, ולפעמים בסוף בן אדם חוזר לעשות מה שהוא יודע. וכנראה שמה שאורדוס רצה להציג זה משהו שכשרומי יגיע הנה, הוא יבין איפה הוא נמצא, מאידך, יש לו עם שלם שהוא עדיין עסוק בלהוכיח לגיטימיות למלוכה, אז הוא רוצה שכנראה יהיה פה גם, מה זה הוא רוצה? אנחנו משארים שבסוף גם מישהו מיהודה, כשהוא עבר פה, הוא יכול היה להזדהות עם מה שהוא רואה. על אף שכל הלייאאוט נראה רומי, עדיין זה לא היה זר. גם הכותרת הקורינטית, כשהרומים, כשאוגוסטוס מאמץ אותה בתור הכותרת האידיאלית, בעצם אוגוסטוס הוא כזה הלנופיל, הוא מאוד שואף להחזיר את רומא למקום שנראה יווני. הכותרת, אבל הכותרת הקורינטית אמנם הומצאה ביוון, מופיעה פעם ראשונה במקדש לאפולו בבסאי במאה החמישית לפני הספירה, אבל היא לא יוונית מאוד. כלומר, היא מספיק יוונית כדי שאוגוסטוס יאמץ אותה, אבל בה בעת היא מספיק חדשה ואותנטית כדי שהוא יוכל לקשר את זה כסמל אליו, אוקיי? ואורדוס פחות או יותר עושה אותו דבר. הוא לוקח, אמרנו שאין פה העתקות, יש אימוץ מושכל, כמו שאין אומנות פיגורטיבית, כמו שהוא לוקח את מוטיב הוורדה, רוזטה מרומא, אבל הוורדות ביהודה הן לא כמו הוורדות ברומא, אז גם פה, האיתור האדריכלי ההרודיאני מדבר בשפה שהיא שילוב בין אלכסנדריה, בין רומא, והאמת, יש גם דברים שאין בשום מקום אחר, וזה היסודות שאנחנו נצביע עליהם בהמשך, שהם בעצם אפשר לקרוא להם יהודאים עצמוניים, אותנטיים. זהו, אז בעצם, אני, כדי שנוכל להתקדם, כי פה קצת צפוף, אם אנחנו מסתכלים על, אחרי זה כל מי שירצה יבוא ויעשה פה סיבוב, יש פה כותרת שעשויה משני חלקים, אנחנו נראה עוד המון כאלה, אז על הכותרת הקורינטית אני אדבר בהמשך. הייחוד של זאתי זה שהיא מאוד קרובה לחצר העמודים, לפריסטיל, וכנראה הובאה משם. הבעיה והיתרון עם מה שהמורדים עשו עם הפריטים זה שמצד אחד לפריטים שהם השתמשו בהם יש איזשהו אפקט חותם. ברגע שהם שילבו אותם בקיר, הפריט מוגן, אוקיי? לא ילכו עליו, לא לפעמים סטטו אותו מחדש ואז הוא הרוס, אבל אני יכול לזהות אותו אחרי זה כשאני בא לזה, למול פריטים שנשארו בחוץ והתבלו עם הזמן. מצד שני, יש פה בלגן מאורגן. כלומר, כשאני בא לנסות להסביר מה הגיע מאיפה, המורדים לקחו את כל הפריטים והשתמשו בהם בכל הארמון לצורכיהם, ואחרי זה קורבו חפר את זה בשנות ה-60 בשיטות שאז היו מאוד מתקדמות, אבל עם, היום עם תיעוד שהוא ממש לא מספיק. כשאני באתי ב-2014 להתחיל לעשות סדר בבלגן, זה פאזל של 800 חלקים שמפוזרים על פני כל ההר, ועכשיו go fish. כאילו לך תדוג לך מה הגיע מאיפה. בעצם הפריטים היחידים שנמצאים באתרם בארמון ההר, זה חלק מהבסיסים בחצר העמודים שנראה אותו עוד מעט. חוץ מזה אין פה פריט אחד שהוא במקומו ה... הראשוני, והכל זה בעצם איזשהו פאזל והנדסה לאחור, reverse engineering שאנחנו עושים. למה צריכים להזיז בעצם לכל מקום? בכל מקום יש להם... לפי צורכיהם, אנחנו נדבר על זה. בסוף, יש פה איזשהו עניין שנקרא לו, יש פה איזושהי רנדומליות, איזושהי סטוכסטיות. כלומר, אתה לא... כן, הפריטים כנראה הם לא ייקחו בהכרח כותרת ששוקלת מאות קילוגרמים, ועל הפרינציפ יבנו איתה בצד השני. מאידך, אם היה פה מגדל בגובה 5 קומות שהפריטים שלו התפזרו בכל מקום ואני, אם הם לא היו נוגעים בזה, הייתי יכול אולי לנתח את כיוון הנפילה ואז להעמיד, זה כבר שלב שדברים מתחילים לרוץ, ואז יש לך גם נזירים ביזנטיים שדברים מתחילים לרוץ, וכשאנחנו מדברים על טווח של 10 שנים, השינויים מצטברים. כן. זה יותר קצר מזה. נכון. אתה יכול להגיד שזה קורנטי וזה דורי? לא.
אני מצטער, זה לא כל כך פשוט. אני כן רוצה, יש בה, אנחנו נדבר, יש בה אתר ארבעה עמודים, ארבעה טיפוסי עמודים. עוד מילה אחת על סלע הנארי, כי פה אתם רואים עמוד שנחשף לא מזמן בחפירות, אתם רואים עדיין את סימני האזמל האירודיאנים, בעצם יש כאלה שהם איזמלוגים מומחים, יודעים להגיד אם זה צלבני, אם זה ביזנטי, לפי מסרק שיניים רחבות, מסרק שיניים צרות. פה זה קל כי יש רק מישהו אחד שבנה כמו שצריך, זה אורדוס, אז זה איזמל אירודיאני. אבל שימו לב שכל מכלול ההרמון נבנה מנארי. זה שונה, נארי זה בעצם הקרום העליון של הגבעות שמקיפות אותנו מסביב. זה שונה מהקבר שנבנה מאבן מיזי, אבן גיר הרבה יותר מגובשת, קשה, מזכירה יותר את האבנים נגיד של רחביה. בירושלים יש הרבה יותר מיזי, שם יש שלושה סוגים, מיזי יהודי, מיזי אחמר, מיזי חילו, מלק. אז פה יש לנו, אבל זה נארי. ככה זה נראה אחרי חפירה שלנו, כאילו זה יצא מהתנור. חדש, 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 אבל בעצם הטבע, ההרכב של הסלע הזה הוא מאוד גבישי, הוא מאוד מאוד פריך, מאוד מאוד קשה לגלף איתו, ובעיקר הוא מתבלה נורא מהר. אתם תראו פריטים שנמצאים בחוץ 60 שנה, אני אגיד לכם, זה כותרת קורינטית, ויכול להיות שתאמינו לי כי אתם תמימים, אבל אי אפשר לדעת שזה כותרת קורינטית או כותרת יונית. אפשר לראות את זה כבר פה, את הטקסטורה של הנארי, ומאידך, זה גורם לנו להעריך את עבודת הסטטים האירודיאנים מאוד, כשהם מגיעים לרמת גילוף סופר מדויקת בנארי, באבן שברומא אפילו לא היו צוחקים עליה, כאילו מעבר לבלוק פשוט לבניין, לא היו משתמשים. אני לצערי לא הולך לדבר איתכם, אבל תעיפו מבט בחפירות של הפרוסדורים ההיקפיים, פה נמצא יקב מלכותי, נמצאו הרבה מאוד דברים, אם יהיה זמן בסוף באחת אחרי שהבטחנו שהסיור ייגמר, אין לי בעיה לעשות השלמות. הציורים, פרסקאות, יש לנו שני סוגים, זה מקורי, זה עבר המון שימור וטיפה שחזור במילואים כאלה. את השחזורים שעשו, אתם יכולים לראות שהם בכוונה שמו סימני מכחול שאפשר יהיה להבדיל אותם מהמקור, שכל הפסים האלה זה כדי לוודא שתראו שהחלק הזה משוחזר נגיד, למול זה שהוא מקורי, זה מקורי. יש לנו שלושה, יש לנו שתי שיטות עיקריות לאתר קירות בתרבות הזאת ברומא, פרסקו ו... סטוקו. לא, סטוקו זה טיח מחויר, פרסקו וסקו. פרה זה כמו פרי באנגלית היום, לפני. סקו זה על יבש, פרסקו לפני שמתייבש. על רטוב. על רטוב, בדיוק. פרסקו בעצם אני מצייר כשהטיח עוד רטוב, ואז הצבע הוא לא כמו סיד שכבה על גבי הקיר, אלא נהיה חלק מהטיח, ועמיד להרבה יותר שנים. מצד אחד זה נהדר, מצד שני אני צריך להיות ברמת מומחיות מאוד גבוהה, כי אני צריך לשים את הטיח ומהר לצייר נורא. זה הרבה פעמים פריטים עם ציורים מדהימים יהיו על גבי הפרסקו בשיטת סקו, ואז אני יכול לשבת עם פיגום בנחת, כמו, לא יודע, הקפלה הסיסטינית, לצייר את כל הפרטים שבא לי. המחקר מחלק את ציורי הקיר הרומים באופן כללי לארבעה סגנונות, לפי המחקר של פומפי, הסגנון הראשון, שני, שלישי, רביעי, עזבו. זה סגנון שני בשל במעבר לשלישי, באופן לא מפתיע, זה מתוארך ל-15 לפני הספירה, בין 25 ל-10 לפני הספירה, פה זה לא אומר לנו הרבה, כי התיארוך של המקום הזה כבר די ברור, אז הפרסקאות הם added value. סליחה? הפרסקאות בסגנון תמיד יהיו אותם צבעים, אותה דוגמה. לא, על זה נדבר בחוץ. יש לנו נטייה היום להפוך את קדמוננו להרבה יותר סימטריים ומדויקים ו... לא יודע, תקועים בשלב האנלי של פרויד, הרבה יותר ממה שהם היו בפועל. איפה אתה רואה את זה? כשצפריר וחופר את הפריסטיל האירודיאני בסרטבה, הוא מוצא טיח שכיסה את העמודים עד שליש גובה, אז הוא מוצא ירוק, צהוב, שחור, ירוק, צהוב, שחור ואדום נראה לי. כלומר, בשבילנו זה יראה כמעט קיץ', אבל תמיד צריך לזכור שהכל היה צבוע, הכל היה צעקני כמעט. תחשבו על הכנסייה הרוסית בכיכר האדומה, אנחנו באזורים האלה. מי שהיה במט מיזיאם, במטרופוליטן, רואה את הווילה מבוסקו ריאלה, זה כמעט פסיכודלי חלק מהחדרים. בגלל זה ברומא, הרבה פעמים הפסיפסים יהיו שחור לבן, שלפחות אתה מוריד את הראש, שיהיה לך קצת מנוחה. זהו, בואו נלך זה. אחר אני לוקח את זה.
צריך להפיץ לך בצד ממד, כותרות שיהיה לך. לא, הנה, יש לנו פה, הכל. בואו נראה עצור כאן. שמש, נעצור כאן, אני אדבר כאן ואתם תהיו, כי אנחנו נדבר על מה שמאחוריי. ואז מלפניי ומצדדיי. עמוד 4. נחכה לכולם. זה השלב שאתם צריכים להתחיל לדמיין, אוקיי? אני לא חסיד גדול של כל הפירוטכניקות ששמים באתרים ארכיאולוגיים היום. לדמיין, לדמיין, לדמיין. בהתחלה זה קצת מכני, זה קצת טכני, מתישהו פתאום הדברים מתחילים להיבנות. לדמיין. אז ברוכים הבאים להרודיון. אחד המבנים, ארמון ההר בהרודיון, ארמון מבצר ההר בהרודיון אם נרצה, כי סך הכל לא כל כך נגיש. אחד המבנים האניגמטיים במרחב הגרקו-רומי. עמוד 4, אנחנו נמצאים עכשיו פחות או יותר ממש במרכז הארמון. אני עומד על הסטילובט. זוכרים שהזכרנו את הסטילובט? בסיס העמודים. אז כאן למעלה אנחנו רואים אבנים. כשחפרנו אותם זה יורד עד הסלע. אוקיי? אנחנו נמצאים ב... סליחה? השיא הגובה של הגבעה הטבעית המקורית נמצא מתחת למגדל המזרחי. אוקיי? ובערך 5 מטרים מתחת לנדבך התחתון. אולי פחות. בעצם מתי נראה שאנחנו עוברים לחלק הזה? מי שירצה שירד במדרגות, הוא רואה מתי הוא יורד פה במדרגות למחילות, מתי הוא נכנס לסלע. נניח 5 מטרים, בין 3 ל-5 מטרים תחתנו. אין בטון, אין ברזל. אז אתה בשביל לעשות... יש בטון. יש בטון? הרומים המציאו את הבטון, אתה תראה אותו פה יוצאו עוד רגע. פה לא היה בטון, אבל יש בטון. אתה רוצה לשים סטילובט, אתה חופר עד שאתה מגיע לסלע האם? כן. ומלא באבנים? אבנים גדולות, יש טיח, בסוף, תראה, בסוף ברור להם שזה קיר שמוחזק משני הצדדים. כלומר, זה לא קיר שצריך לעמוד כאילו לבד. יש מילואים משני הצדדים, אז אתה לא צריך בנייה יבשה באמת מונומנטלית, אבל אתה צריך אבנים מספיק גדולות, כדי שברעידת אדמה, בעצם העמוד יישב ישירות על הסלע. זה מה שאתה רוצה. בייחוד, שבתקופה של הורדוס עדיין אין עמודים מונוליטיים, כלומר שכל גזע העמוד, החלק שבין הבסיס לכותרת, בנוי מחתיכה אחת של סלע. הכל בחוליות. בגלל זה גם כל פעם שיוספוס אומר עמודי שיש, הוא מדבר על הציפוי בטיח של עמודי השיש. כי הכל בחוליות. טוב, אז אחד המבנים האניגמטיים, אנחנו בעצם רואים שהמבנה מחולק מבחינת התוכנית שלו, פחות או יותר חצי-חצי בין החצר הענקית הזאת, סליחה, מגדל מזרחי, המגדל הגדול ביותר, נבנה שם, והוא היחידי שהוא עגול, שלם, ומה שאנחנו רואים פה זה רק המסד, מסד האבן, כלומר בחלק הכי גבוה של ההשתמרות יש את בורות המים של החלק הכי נמוך של מבנה העל, אוקיי? לא הבנו. הורדוס יש לו אהבה לבנייה של מונומנטים גבוהים וזכורים, וכל דבר כזה צריך בסיס מאוד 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 גדול. אם אתה מחליט לבנות בניין של...